לא, זה לא טוב פה בחוץ. אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו, בימים ההם בזמן הזה. קשקש, לא מפריע רק שלי. הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות שעשית לאבותינו, שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. זו ישועתי לך ושם תודה לשבח לתכין אז אגמור מזמור חנוכת המזבח, אז אגמור חנוכת המזבח, וכו נר ליל נר, נר לא דקיק, את הבית ידליק. תקשיב, יש בנו בנגים לעשן, בידינו צינגלה באש, כל אחד הוא נרקומן, כל אחד סטלן קטן, סורה מנייק מן הכביש, סורה תעשן חשיש. ייי, סוף סוף אפשר לשיר את השיר הזה, זה חנוכה.